בוודאות, בלי שום כל מיני תוכניות כאלה חדשות, זו תוכנית עתיקת יומין לבריאת העולם, לבריאת בריאת העולם, ואנא עשו לי טובה, אל תתפתו להשתמש במקומות נכונים. ללכת לזה, זה שייך לעניין הרוחני נטו, ובעניין הרגשמי, כל אחד לפי העניין שלו, ובוודאי הוא ילך עם האמונה, ודאי יזכה לדעת חדשה ולהמתקת דינים, ולשכל חדש, ולשכל נשמעי גדולה, אבל מכאן ואילך לא להשתמש במסכות במקומות. חזק טוב. אז ברור,